בסדר שם? אני מקליט, אחי. יש לנו כאן כרית אם אתה רוצה. כרית. אני לא שומע. כרית. כרית. תגיד, אתה מרגיש שאנחנו זזים? בדוק, אחי. אם אני שם לך ביג בדי בנזל ממש חזק, אתה שומע? מה? אני שומע את זה חזק מכם. תנמיך. רוצים לשמוע אותו. אתה יודע איפה אני גר? כן, בטח, AM/PM. מושלם. על יד ארז. אנחנו כבר על דבורה נביאה? לא. אנחנו עכשיו עומדים או נוסעים? קול. לא, you tell me, אנחנו עכשיו נוסעים או עומדים? מה? אנחנו עכשיו נוסעים או עומדים? מה אתה אומר? עומדים. טוב, נראה, כן. אנחנו ברמזור, תכף נהיה על דבורה הנביאה. בואו נעשה חברים טובים, תקעתם חברות. עדן, כמה עולה מונית מכאן הביתה שלך? 25 גג. מגניב, בסדר. אז חסכת 50 בזוקות ככה. 50 בזוקות. תגיד, פעם היית כבר בבגז'? אל תיסע מהר מדי, פיצים אחי, כי יכול להיות שאולי תדפוק את הראש כי באמרות. אל תיסע מהר מדי, כי יש סיכוי שהוא ידפוק את הראש שלו. יש כזה דבר שכולנו את הבגז'. זהו, על הכל קול. אם אני אומר משטרה, אז תהיה בשקט, עדן. אוקיי. איזה רעיון זה. משטרה! לא מבין. עדן, מה יש לך? אתה משוגע? אתה מכיר את הסיפור זאב? כן. שמע, עכשיו הפוטנציאל זאב. עדן, עברת טסט? מה? יש לך כבר רישיון? לא שומע. רישיון יש לך? רישיון נהיגה, לייסנס. לא, אין לי אפילו טופס ירוק. פשי! וואו. מתי גיוס? מתי גיוס? כעיקרון סוף ינואר. מגניב. תראה, תסמוך עליו. כן, קר. נרלד? לא, הוא אומר גילה. תודה. שומר איתי על הפתיחה, אחי. בכיף. בשביל זה יש חברים, לא? לא, נראה לי הוא אומר. אנחנו עוד, אנחנו עכשיו עומדים ברמזור, עוד 20 שניות נעלה על הכביש של סודוך שם. כבר פתאום דבורה נביאה? זה דבורה נביאה? לא. לא. ולנברג. ראול ולנברג. איפה אנחנו? ראול ולנברג? אתה עולה. כן, בדיוק, באנו בכיוון שונה. איך שם חשוך? תניח. מה אתה אומר? לא, כלום. אתה סובל מהמוזיקה? היא חזקה מדי? כרגע זה סבבה. מגניב. תגיד, אז כמה זמן אתה כבר עושה מוזיקה? אני 5 שנים ככה עכשיו. טוב, מה הכינוי? נו לבה או לבה דום? מה? הניקניים, לבה? כן, למה אדום, אתה יודע. מגניב. אני זוכר פעם אחת רשמת סטטוס, שיניתי את השם מעדן לוי לנו לבה, ועכשיו אני לא יכול לשנות את זה. כן, אחי, זה אחד המצחיקים. אמרתי לך, אז תשנה את זה גם בתעודת זהות, סגור עניין. אמרתי לך, תשנה גם בתעודת זהות לנו לבה, תסגור עניין. תכל'ס עכשיו אני יכול לשנות, אבל השם תופס כזה, אתה יודע. כן, זה סבך אותך. שם כזה יסבך אותך. כן. תגיד,
וואי. כן, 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 כן. הזכרתי. איך אתה מגיע כל פעם לזויפר? מה? איך אתה מגיע כל פעם לזויפר? או אמא שלי כאילו, או חברים, אתה יודע. אבל לא מונית. אה? לא מונית. לא. רגע, איפה תחלוף? אנחנו בערך... 2 דקות. אנחנו 2 דקות. כן? כן, אנחנו... שלונסקי. סבבה, פנן. ממש. וואי, אחי, תגיד לעדן שלא ננסה. עדן, אל תנסה את זה, מפחיד. אתה יודע שגבר אף פעם לא שוכח את הבגאז' הראשון שלו. גבר אף פעם לא שוכח את הבגאז' הראשון שלו. טוב. פעם. יש כזה קטע שזה מפחיד טיפה. טוב, לפחות עכשיו תהיה לך חוויה והגעת הביתה. גם תהיה לך חוויה מעניינת מהלילה וגם הגעת הביתה. אנחנו כבר בגבעה. כן. כן, עכשיו פונים שמאלה, תכף נעשה עוד פנייה שמאלה ואנחנו ב-AMPM ואש. איזי. ממש. נסיעה בבגאז'. לוי עשה את זה, לא? בסדר, אבל... אתה גם? אתה עשית את זה? אחי, אתה גבוה מדי. לא, הנה עוד שניים. אני מרגיש לפי התפיסות. בדיוק. סבבה. יאללה. 10 שניות פותחים לך. ביי ביי. ביי. סגור את ההקלטה. We got 808 to make more.